בחדשות בזמן. מה שמעון יוסף בבבל? למה חמור מסרב לזוז? מי הוא רבי יוסי דמין יוקרת? ואיך שומרים שלא יהיה גזל? גבירותיי ורבותיי, חדשות בזמן. והערב, בהמתם של צדיקים. מגיש המהדורה, ססי בר סמכה. ערב טוב לכם ושלום רב. לאחר ששמעוני סיקר בכל אתר אפשרי בארץ, החלטנו לשלוח אותו לסקר מחקר מיוחד בבבל, ולהצטרף למשלחת מיוחדת, אשר מוביל אותה החוקר הידוע ג'ונסי, ולצדו הצלם המוכשר, רול. שמעוני? שלום ססי, שלום לכל הצופים בבית. אני משדר לכם הישר מהג'יפ של החוקר הידוע ג'ונסי, ולצידו הצלם המוכר רול. שמעוני, זה מאוד מרגש ונשמע שאתה די נהנה שם. בטח שמעת הרבה סיפורים על המחקרים של ג'ונסי, שתמיד מלווים בדרמה גדולה. כן, ססי, ודאי, אנחנו כרגע בדרך לחפש... רגע, ססי, מה אנחנו מחפשים? חמור. אוקיי, חמור, ססי. זה מצד אחד נשמע מעניין, אבל גם מאוד מוזר. כן, ססי, זו באמת חוויה יוצא דופן. אם לומר את האמת, בדרך כלל אני מסקר דברים מהצד. הפעם לקחתי חלק פעיל במסע. בסדר, שמעוני, תשמור על עצמך שם. אל תדאג, אני אדווח על הכל בשידור חי. ג'ונסי, סע לאט יותר, אני לא מצליח לצלם כלום. בסדר, תירגע, רול, אנחנו לא בסרט טבע. לא? לא, רול, לא, כמה פעם אמרתי לך? אנחנו מחפשים חמור. בשביל חמור היית צריך לנסוע עד בבל. לא, לא, סתם חמור. חמור יוצא דופן, ספשייל, סופר נדיר. חמור נדיר, אוקיי. תכף אני שואל אותך על זה, אבל אני לא יודע איפה אנחנו. אנחנו? בבבל, תסתכל במפה, בבל, בבל. יותר למטה שם, תסתכל למטה, קצת יותר דרומה. איפה זה? אני לא מוצא. אתה לא רואה שם את עיראק? כן, נו, נו. נו, זהו, הגעת. מה הגעתי? רואה את עיראק ומה? זהו, עיראק זה בבל. עיראק מכונה גם בשם בבל, you know? השם בבלל, את שפתם של בני האדם אחרי הניסיון של דור הפגלה. תחזיקו חזק, יש קפיצה עוד מעט לבנות מגדל שיגיע עד לשמיים, אני שם גז. אז השם בלל ובלבל את השפה שלהם כדי שלא יבינו את אחד את השני. בגלל זה הארץ הזאת נקראת בובל. בובל יותר, yeah, understand? טוב, אז מה הקשר לחמור עכשיו? אני מדבר איתך על רבי יוסי דמין יוקרת. שמעת על רבי יוסי? לא. לא? אני שמעתי. אתה רואה רול? הוא שמע. אתה יודע? אתה שומע? כן. הוא היה אחד הצדיקים מהתקופה של הגמרא בבבל. וואו, כמו עוד כמה רבים אחרים שיצרו את הגמרא בפה שלהם, במו פיהם. תסתכל על הכביש, נו, ומה עם החמור? ולאותו רבי יוסי היה חמור, שמעת סיפור? כן, כן. חמור ורי מיוחד, מאוד מיוחד. מה אתה אומר? יותר נכון, זה היה אתון. מה היה כל כך מיוחד באתון הזאת? רגע, חבר'ה, אתם חגורות? מה קרה? אני חושב שאנחנו a little bit, יש איזה בעיה קטנה. יכול להיות שנכנס... לא! כנראה שנכנסנו למקום שאסור להיכנס אליו, זה שטח בדואי. It's very, very מאוד. מסוכן. להיות עכשיו מאוד מאוד מוכנים. Don't talk, אני מדבר בלבד, yeah? Roll! Understand? רק אני מדבר פה. בס, תעצור, תעצור את הג'יפ בו, תעצור בו, תעצור, תעצור, די. תעצור, צא מהאוטו, צא מהאוטו. אבל לך, מאיפה אתם? אנחנו חוקרים בכבוד צדיקים. לא, זה לא מה שאני שאלתי. אני שאלתי, ולך, מאיפה אתם? אוקיי, בסדר. באנו לחפש חמור, שם... מישראל. אני בכלל צלם, מצלמה, זום. מישראל, אה? אז למה לא אמרת? אחלה ארץ ישראל, חומוס טוב. חומוס
גרד, מצוין החומוס שלנו. כן, yeah. כן, החומוס, אבל זה לא שלנו, אנחנו... זה, אני חושב מצרים המציאו... או... מה אמרתם שאתם מחפשים? אנחנו מחפשים חמור. איה, היה? אתון, yeah? של רבי יוסי דמן יוקרת. אתון ספשייל מיוחד, יא? Yeah? זאת שלא זזה עד ש... Yeah. זאת, כן. יש שם אתון. אחת שלא זזה כבר יומיים. אוכלת, שותה, אבל זזה... לא, לא זזה. Really? איפה זה? שם. מה, איפה מה? לאיזה כיוון? אתה יכול להראות לנו לאיזה כיוון הולכים? איפה? צפון, דרום, איפה? תודה רבה. שוקרן? שוקרן. Thank you very much. היי! שוקרן יזלמה. Let's go! כן, שמעוני, אנחנו פה בינתיים נדבר עם יונתן, שהוא בבלי שהיה בבית המדרש בתקופה של חכמי בבל. שלום, יונתן. יונתן, צפרה טובה. כן, צפרה טובה גם לך. אתה הכרת את רבי יוסי דמן יוקרת? ודאי, מי לא הכיר? אחד מהמוראים הכי מוכרים בבבל, אם לא המוכר. מה אתה יכול לספר לנו עליו? ממש המון, ממש המון. הוא היה המורה שנזהר מכבוד הבריות. וגם מגזל, מאוד מאוד נזהר מגזל. תדע לך, כולם נזהרו מגזל, אבל הוא היה משהו מאוד מיוחד. מאוד מיוחד. רגע, אתה יכול לספר לנו משהו על גזל? מה זה? בוודאי, בטח, מה זה? להיזהר מגזל זה להיזהר לא לקחת שום דבר מאף אחד בלי רשות. ואם לקחת בטעות, צריך להחזיר. יפה. אלו הדברים, אתה יכול לספר לנו על רבי יוסי? רבי יוסי הקדוש. אני זוכר שהייתי בבית המדרש, ובדיוק הוא נכנס, אלו דברי תורה יצאו מפיו, אתה פשוט נדהם, נדהם! כן, תודה רבה לך, אנחנו קצת קצרים בזמן, יונתן. יש לי עוד דברים רבים לומר עליו. ייתכן שאחר כך יהיה לנו קצת זמן, בינתיים אני רוצה לחזור לשימוני בבבל. שימוני! תחזור. ססי, חשבתי שהמסע הזה יארך זמן רב, אך אני שמח לספר לך שכנראה מצאנו את האתון המיוחלת, ועכשיו נדע עוד מעט מה ג'ונזי עומד לגלות. אתה רוצה לספר לי מה אתה עושה? רגע. אני מחפש את המחירון, אני לא מוצא את המחירון. מחירון? כן, רול, את המחירון, כמה שעות. הוא אמור להיות כאן איפשהו, אבל אני... הוא כתוב פה, לא רוצה אותו. אוקיי, קאט, עצור הכל. אני מפסיק בזה הרגע, אם אתה לא מסביר לי מה זה הטון הזה, למה בבל, מה קשור מחירון, מה אתה רוצה, למה בדואי, מה? אוקיי, בסדר, קומון, תירגע, בן אדם, בסדר. תירגע, הכל יהיה בסדר, נסביר. בבקשה, אני מחכה. אורייט, אני שומע, אני מבין אותך. בן חכמי בבל, אתה זוכר סיפור קצת על בבל? היה רבי יוסי דמן יוקרת. שכנראה היה מיוקרת. יא, נכון, אקזקטלי. ולרבי יוסי היה אתון. הוא היה מזכיר אותה, כל מי שרצה היה מזכיר בשביל כמה שקלים, you know? טוב, מה כל כך מיוחד באתון שמזכירים לעבודה? זה בדיוק העניין. זה אקזקטלי העניין של האתון הייתה מחירון, היה מחירון. שכל אחד יכול להכניס כסף כמה שהוא צריך ורוצה לשלם על ההשכרה של האתון. אוקיי, פה, עד פה זה נשמע נורמלי, אבל מה... נכון, פשוט מה שקרה, האתון... שמעוני, אתה שם? ססי? כן, אדם ענן, מה קרה? אני לא רוצה להיות בעל בשורות רעות, אבל יש סופת חול במדבר. כן, אדם ענן? זה... כן, אדם ענן? מעטים יוצאים מזהים בכלל, אתה יודע, זה לא קל לשרוד דבר כזה. מה? אתה רוצה להגיד לי ש... שמעוני! שמעוני! למה הוא לא עונה? למה? אני פשוט לא מאמין ש... שמעוני! מה? שמעוני, הכל בסדר? כן, בערך. איפה אתה? מתחת לחול. ואיפה ג'ונסי ורול? פה, הם פה איתי, הסופה העיפה אותנו כמה קילומטרים ימינה. תדע לך שיש לנו מזל גדול, ממש נס שניצלנו.
גם כן אתה עם החמור שלך. זה אתון, לא חמור. כן, אתון, תגיד, תגיד מה זה, תגיד לי. מה זאת אומרת? אבל זה לא אתון בכלל שחיפשנו, זה לא היה למחירון. עוד פעם, אתה והמחירון שלך, תגיד לי, מה כבר האתון הזאת עושה, אה? אני אמרתי לך, שמים כסף על הגב שלה, היה לה שם כמו איזה קופה כזו להשכרה, שמים את זה באוקף, והיא הולכת לבד לרבי יוסי, חזרה. מה? אם כן, אנחנו מבינים שהאתון תלך רק כאשר ייתנו לה את הכסף המדויק עבור השכירות. לפני שנמשיך, מצאנו נווה מדבר שמארח בין היתר חמורים ואתונות. שלום לטריוס סמיגוס. הולה סאסי. כמה סתיו, ין? ברוכים הבאים לנווה שלנו, טריוס אמיגוס במדברוס. אונו, דוס, טרס, קואטרו! לה קוקראצ'ה, לה קוקראצ'ה, ירום בואלו קמינר, פורקנו קרב, פורקנו פלטה, ירום בואלו קריאסטר. חברים, חברים, אמיגוס, אולי תוכלו לעזור לנו למצוא משהו שאנחנו כבר מחפשים? נו בטח, אמיגו, אצלנו טריוס אמיגוס בנווה מדברוס, עוזרים לכל מי שצריך. יש לנו פה הכל במדברות, דקלין, מים, תאנים, תמרים, הכל. כולן באים לפה כשחן להן, יש פה מים קרין קרין, אה? סי? רגע, זה מצוין! אני חושב שהכתב שלנו שימוני עומד להתייבש. אולי נשלח אותו אליכם? נו, בוודאי, ברוכים הבאים לנווה שלנו, טריוס אמיגוס במדברות. אצלנו מתארחים גם אנשים וגם חמורים! אונו, דוס, טרס, קואטרו! La cucaracha, la cucaracha, ya no puedo caminar, porque no viene, porque no falta, ya no quiero cantar. Rega, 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 amigos, ¿amarte jamorín? Sí, sí, jamorín, a tonot, a col, todo. Rega, זה בדיוק כמו ששימוני וג'ון סיברול מחפשים. מה זאת אומרת? לנה לחפש, יש שלטים שלנו בכל מקום. בכל מקום. הם לא מחפשים אתכם, הם מחפשים אתון, מאוד מיוחדת. זה מצוין, אנחנו מכירים את כל האתונות באזור. פור פבור, איזה אתון אתם מחפשים? אתון שסוחרים אותה, ורק אם שמים את הכסף במדויק, היא חוזרת לבד לביתה. מה זאת אומרת, מה זה? אתה מתכוון שאם נותנים לבעל האתון את הכסף, הוא נחזיר אותה הביתה? לא, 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 היא עושה את זה לבד, ככה הבנתי. היא יודעת כמה שמו לה בדיוק. מה זאת אומרת? היא יודעת לספור כסף? אני לא יודע, אולי. זה מאוד מוזר. אף פעם לא ראינו כזו אתון. אבל ראינו פעם ג'וק שהיא יודע לדבר ספרדית. אונו, דוס, טרס, קואטרו! La cucaracha, la cucaracha, ya no quiero caminar, porque no viene, porque no falta, no, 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 amigos, אנחנו באמצע ראיון בחדשות, אני מבקש. איי, איי, אפנדו, סאסי, סליחה, סליחה, לא התכוונו, אה? פורפבור, כן. אתם כל הזמן שרים את זה, זה השיר היחידי שאתם מכירים? מה פתאום, סאסי? שים לב, שים לב, אה? אונו, דוס, טרס, קואטרו! Cucurucucu Paloma Neve mi paria me Jaloma Ay, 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 ay Malua אמיגוס, תודה לכם. שימוני! כן, כן, זה פלא גדול. אבל איך היא יודעת שיש כסף שם בכיס, אה? זה. ואם שמים לה פחות? זה הפלא הגדול. היא לא הייתה זזה איבן אפילו סנטימטר אם היה יותר או פחות מדי כסף. היא נזרה בגזל ממש כמו בעלים שלה, יא פלא. אתה בטוח? בטח שאני בטוח, אבל אני רציתי לבדוק את זה בעיניים שלי, לראות את זה ממש. טוב, איפה נמצא אותה עכשיו? שלום קוף! או, שלום שימוני, מה אתה עושה פה? מה אני עושה פה? מה אתה עושה פה? מה זאת אומרת מה אני עושה פה? אני הולך לטפל פה באיזה, מעבר לדיונה, באיזה אירוע תנועתי. כאן בבבל? כן, כאן בבבל. לא הכל ורוד במשטרה, יותר נכון, לא הכל כחול. טוב לדעת שאתה מגיע עד לפה. כן, נכון? טוב, אני צריך לזוז לאיזה חמור שמעקף פה את התנועה ומסרב לזוז. מה אמרת?
חמור? כן, חמור, יותר נכון, אתון. איפה החמור הזה? אתון, זה פה מעבר לדיונה. תשמע, יש אירועים שאתה ממש מסכן את החיים שלך, אתה... שלום קוף, אני חושב שהם רצו לאתון. באמת? אני רץ לבדוק. תודה. שמעוני, שלום בדרך אליכם. אוקיי, look at this, תסתכלו, יש מחירו. ססי, סקופ, עוד אתון, והפעם בסימן חיובי. כמה? 21 מטבעות לשעת עבודה. יפה, לא יקר. לא, לא יקר, זה לא יקר בכלל. בוא נספור כמה מטבעות. שם שלוש. אני לא מאמינה. יש פה 20 מטבעות. אני מבקש מהאתון להתפנות מיד. אני מבקש מהאתון להתפנות מיד. מטפלים. רגע. אני יש לי פתרון. נשים עוד מטבע אחד. תודה. התשלום תתקבל בהצלחה. דיו, יאללה, אני מצלם, נו, דיו. אתה לא זז, אני, מה אני אעשה? לא זז. תודה. כמה, תזוו. התשלום תתקבל בהצלחה. אני חושב שעוד פעם פספסו את האתון. אבל זה לא הגיוני. עזוב, ג'ון סי, בוא נלך הביתה. תודה. התשלום תתקבל בהצלחה. היי, רולי! רול, אתה מבין מה קורה פה? לא, אני חושב שלא הבנתי. אתה שמת את הכובע, כן, שלך על האתון, אז היא לא זזה. היא מרגישה יש פה גזל, so היא עומדת, לא זזה. אתון חכמה. אבל איך היא ידע? Come on, רולי, זה בהמה של צדיק, היא מתנהגים לי כמו צדיק. אם רבי יוסי נזהר בגזל, so גם בהמה, נזהרת בגלל זה! ממש למדנו מהאתון! עוד משימה נגמרה ואני פשוט רץ לדבר הבא! להתראות, ידידי! תודה באמת לג'ונס על החוויה המיוחדת שלו, אבל אני חוזר לסרטי הטבע. תהיה שלום. ססי, אין מילים. מצאנו את האתון של רבי יוסי דמיליו קרץ, ואנחנו חלק מאוד תעלומה הרפתקאתית של החוקר נודע ג'ונסי והצלם רול. תודה שמעוני, ותמסור לג'ונסי ולצלם שלו רול, ששמחנו להיות חלק מהרפתקה שכזו. בתקווה שלא יהיו עוד סופות חול. עכשיו שאני נזכר בזה, יש לי ספר שלקחתי מאוזי ואני צריך להחזיר לו, שלא יגזל. אנחנו מסיימים לערב, תודה שהייתם איתנו, לילה טוב.